אחת מהחלוניות שראינו זאת חלונית ה-Layout Designer. חלונית ה-Layout Designer זאת החלונית שמוצגת כאשר לוחצים דאבל קליק על קובץ ה-XML של ה-Layout. והחלונית הזאת פשוט מכילה את הפלטה של כל הרכיבים, מאפשרת לגרור רכיב לדיזיינר ומראה בגדול איך האפליקציה שלנו נראית. על החלונית הזאת למעלה יש כל מיני כפתורים, ומה שאנחנו הולכים לראות בסרטון הזה זה כל מיני כפתורים שקיימים כאן ומה היכולות שלהם. אז מה שכבר ראינו זאת האפשרות לעשות לדוגמה זום אין ולראות יותר ויותר קרוב איך הדיזיינר נראה ואיך האפליקציה שלנו נראית. אפשרות לעשות זום אאוט ולהתרחק יותר. אפשרות להגיע ב-100% מה שנקרא ולראות את האפליקציה בצורה ממש קרובה או להתאים אותה לחלון. עוד דברים שיש לנו כאן זה האפשרות לקפוץ מיידית לקובץ ה-XML שמראה את הרכיבים עצמם, איך הם נבנו בתוך קוד ה-XML. בואו נלחץ על הלחצן הזה ומיד נגיע ל-XML עצמו. כאן מצד ימין אנחנו שוב רואים בחלונית פריוויו איך נראית האפליקציה. אם אנחנו נשנה כאן משהו, לדוגמה אני אוסיף פה עוד שני סימני קריאה, וכבר אנחנו רואים כאן, קצת קשה לראות את זה, בואו נבצע זום אין, כבר אנחנו רואים כאן את סימני הקריאה מיידית מתווספים. שימו לב, אני מוסיף, וישר זה מתווסף בדיזיינר. בואו נחזיר בחזרה. ונחזור לדיזיין, לחלונית הזאת. לחצן רפרש מאפשר לבצע רפרש במידה ועשינו איזשהו שינוי, אבל השינוי עדיין לא התקבל. קורה לפעמים. יש לנו כאן לחצן נוסף שמאפשר להגדיר כמה הגדרות. Prefer XML Editor מציין שכאשר אנחנו פותחים את האפליקציה ולוחצים דאבל קליק על הקובץ הזה בשביל להראות את החלונית, אז אוטומטית אנחנו נראה את ה-XML ולא את הדיזיין. אנחנו רואים שיש פה שני טאבים כאלה שמאפשרים לנו לראות גם את הדיזיינר, איך זה נראה, וגם את קוד ה-XML. אז Prefer XML אומר שאנחנו רוצים לראות את ה-XML דבר ראשון. בואו נחזיר את זה בחזרה לדיזיינר. Include Device Frames מראה את המסגרת של המכשיר. כרגע הורדתי את זה, ואנחנו רואים בפריוויו הזה שאין שום מסגרת. בואו נחזיר את זה בחזרה. יש לנו אפשרות To Show or To Hide the Lighting Effect. מה זה אומר? Lighting Effects זה אומר האור הזה שרואים. שימו לב שיש פה איזושהי הצללה שנעלמה, ואני מחזיר את זה, גם רואים את ההצללה כאן וכאן, וגם רואים כזה אפקט של אור על הדיזיינר. כאן למעלה אנחנו רואים סדרה של רכיבים, בואו נעבור עליהם במהירות ונראה מה הם מייצגים. כאן יש לנו אפשרות לקבוע איזה API level אנחנו רוצים להריץ. כאשר התקנו את Android Studio, by default הותקן לנו רק API level 23, שזה אנדרואיד 6, הכוונה מרשמלו. אם היינו מתקינים עוד דרך חלון ה-SDK, אז היינו יכולים לראות כאן עוד אפשרויות לבחירת גרסאות אחרות של אנדרואיד, ואז רק בדיזיינר היינו יכולים לראות איך בעצם הגרסאות האחרות היו נראות. היינו יכולים פשוט לבחור בגרסה אחרת, ואז היינו רואים את הגרסה של אנדרואיד, איך היא נראית בדיוק על המכשיר. אין צורך כרגע להתקין עוד גרסאות, נשאיר כרגע רק את גרסה API 23, מרשמלו, אנדרואיד 6. הלחצן הזה מאפשר לנו לבצע Translation, ודרך הלחצן הזה בהמשך אנחנו נתרגם את האפליקציה לשפות אחרות. כרגע אין לנו מה להתעסק איתו, כי אנחנו לא הולכים בסרטון הזה לבצע שום תרגום. הלחצן הבא בתור, Main Activity, מאפשר לקפוץ מיידית למחלקה בג'אווה שמנהלת את הקוד מאחורי הקלעים. אם אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו רואים שזה סך הכל מסך. מסך באנדרואיד זה Activity, Activity זה השם של מסך. קובץ ה-Layout נקרא Activity Main, אבל מאחורי כל מסך
יושבת מחלקה בג'אווה שמכילה מה שנקרא את הקוד behind, את הקוד בג'אווה שראינו כאן. אז אם אנחנו לוחצים על open main activity, אנחנו מיד יכולים לקפוץ לקוד בג'אווה, אם זה לא פתוח לנו כאן למעלה. הלחצן הזה שכתוב עליו app theme מאפשר להגדיר משהו שנקרא theme. theme זה ערכת נושא, שזה basically החזות הכללית של האפליקציה. אילו גופנים יש, אילו אייקונים יש, אילו רקעים, אילו צבעים, אילו גדלים. כל הדבר הזה שאתם רואים כאן שהוא כחול עם כותרת כזאת והרקע לבן, כל הדבר הזה by default נקרא theme, ערכת נושא. יש לנו אפשרות רק עבור הדיזיינר להחליף את החזות. לדוגמה, בואו נלך ל-Holo Dark, אנחנו יכולים לבחור כאן איזשהו theme ולבצע OK, ולראות שכל האפליקציה מבחינת הדיזיינר משתנה לנו. בואו נחזיר את זה בחזרה, נלך ל-Recent ונבחר App Theme, שזה